שלום, ערב טוב, מצטער, אנחנו, מראש, סליחה, אנחנו עיכובים, עניינים, אז הדברים, אנחנו אומרים אותם מאוחר, אבל נדמה לי שבדיוק על זה התכוון לומר המשורר, עדיף מאוחר מאשר אף פעם לא. לכן, אם אתם מקבלים את הדברים האלה מאוחר ועדיין לוחצים כדי לשמוע, גם טוב. מחר יום שישי, היום אנחנו חמישי ערב. גשם בעניינים, ואנחנו ננסה לומר כמה דברים. בעוד פחות משבועיים אנחנו נציין את יום מותו, ה-108 כבר, של מחיה השפה העברית אליעזר בן יהודה. ליתר דיוק, אליעזר פרלמן. הוא נולד עם השם הזה, אחרי זה כשהגיע לארץ קרא לעצמו בן יהודה. כן, כשהוא הגיע לארץ ישראל, אז הוא עכשיו שהיה יהודי יהודה. אבל אני אומר את זה כיוון, אני מזכיר את זה כיוון שכשאנחנו נגיע לזמן עצמו, אנחנו נהיה עסוקים כל כך הרבה בחנוכה, שהזדמנות טובה להיזכר בזה היום ולהגיד כמה מילים היום, הערב הזה, בעניין הזה. צריך לזכור משהו מאוד מעניין, משהו מאוד מיוחד, וזה שההיסטוריה, או מהלך ההיסטוריה כפי שהוא התארגן, כפי שהוא התברר, לאו דווקא כיוון למצב ההיסטורי שבו בארץ ישראל ידברו רק עברית. מי שקרא, או מי שקראה, או מי שיצא לה ליפול, לפתוח לקרוא את אלטנוילנד של הרצל, חוזה המדינה, בוודאי שם לב שמה שהוא כותב, הוא אומר שבארץ ישראל ידברו חמש שפות. הוא אומר, ידברו אנגלית, ידברו גרמנית, כלומר יידיש, ידברו ערבית, ידברו צרפתית, ואולי גם קצת עברית. נזכור בימים שהרצל מדבר בתחילת המאה ה-20, העברית הייתה עדיין שפה של משוגעים. מה זה משוגעים? השפה העתיקה, מקראית, במשך 2000 שנה השתמשו בה רק בבתי הכנסת, כלומר בתפילות או במאמרים דתיים או בדברים, רוב השפות היו השפות של היהודים, השפות שהם השתמשו בהם. מי שהיה חי בטורקיה דיבר בלדינו, מי שחי במרכז אירופה דיבר ביידיש, מי שחי בתימן דיבר בערבית. העברית הייתה שפה כמעט כמו לטינית, שפה אך ורק של יודעי דבר בהקשר הדתי שלו. ככה גם הלטינית היום. הלטינית היא לא שפה חיה, היא שפה נעולה, היא שפה סגורה. אין שום מילה בלטינית לאוטובוס. לפחות לא מילה חדשה, כן? המעשה הגדול של אליעזר בן יהודה, ואגב, הוא לא היה היחידי, היו איתו עוד כמה אנשים, אבל המעשה הגדול שלו, שבשלו אנחנו קוראים לו מחדש השפה העברית, כן, כיוון שהוא לא המציא את השפה. אני רוצה להזכיר, השפה שלנו היא שפה בת שנות 3,000 לפחות, כן, שיש לנו עדויות שדיברו את השפה שחלק ממנה הגיע לתנ״ך, למקרא. השפה שלנו שמבוססת על כנענית, שמבוססת על שפות פרוטו-שמיות עתיקות יומין, ואולי אפילו קצת על אכדית, אז השפה הזאת לא המציא אותה אליעזר פרלמן, אלא חידש אותה. חידש אותה לא רק במילים עצמם, כלומר, מנורה, שולחן, המילים המודרניות שלהם לא נמצא מקום בתוך הספרות הדתית, אלא בעיקר את המבנים שבהם ניתן לדבר, שניתן לומר. עכשיו, כמובן שאם אליעזר בן יהודה היה נוחת היום, מסתובב כאן בדיזינגוף סנטר, סביר להניח שהוא לא היה מבין מילה ממה שמדברים. היה שומע ואומר, אני לא יודע מה זה, זה עברית, זה מה מדברים. אבל הוא הניח בהחלט את היסודות לאפשרות שגם השפה תתפתח ואפילו שפת הרחוב שלנו. יש שיר מאוד יפה שכתב אותו ירון לונדון ושרה אותו חווה אלברשטיין, בוודאי אתם מכירים, שהמילים שלו מתחילים כמו הקנאים,
כמו הנביאים, סליחה, הקנאים לשם, הוא קינה לתואר ולפועל ולשם. ובחצות האששית בחלונו, היה כותב במילונו תילי תילים, מילים יפות, מילים אפות, מתגלגלות על הלשון. אליעזר, מתי תשכב לישון, הן קומתך כמעט אפיים שחה, והעברית אשר חיכתה אלפיים, היא תמתין לך עד בו השחר. אליעזר בן יהודה, יהודי מבדח, מילים מילים, הוא בדה ממוחו הקודח. ככה זה השיר. ונורא מעניין ללכת אחרי השיטה של אליעזר בן יהודה להמצאת המילים, כיוון שהוא לא באמת בדה מילים, אלא שהוא ניסה לחבר כל מיני ביטויים, או למצוא דברים שהם קשורים למקורות, או דברים שהם קשורים לשפות שמשתמשות בהם באותו הרגע, אבל בלי להיכנס עכשיו לתוך עומק הדברים, כי זה באמת דיון מאוד עמוק, בלשני ומאוד מעניין על השיטה של אליעזר בן יהודה, ושל אחרים, אגב, שהקימו יחד איתו את האקדמיה ללשון עברית מאוחר יותר. יש בספרות שלנו, בכלל בתרבות שלנו, אנשים שמתייחסים לאליעזר בן יהודה כנביא. כמו חוזה המדינה שחזה, שיהיה פה מדינה בעשה וזה, אז גם אליעזר בן יהודה בתור אדם שנלחם על העברית שידברו אותה, העברית החדשה שלו, העברית שהתחילו להמציא החברים שלו, הוא התנהג כנביא. האומנם? צריך לשים לב, קודם כל, להבין מה הייתה סביבת העבודה שלו. רגע, סביבת העבודה של אליעזר בן יהודה הייתה סביבת עבודה קשה ביותר. זה להזכיר שרוב האנשים לא הסכימו בכלל לדבר את השפה הזאת. כן? מי שהיה בבתי הכנסת ודיבר את השפה, אמר שזה חילול השם. פשוט לקחת משפת הקודש מילה שתתאר דיליג'נס, שתתאר אוטובוס נוסע, זה ביזיון. או שירותים, או המילה לשכב, או כל מיני מילים, כאילו, סליחה. זה שפת הקודש, למה הוא? ויש תפיסה אחרת לגמרי, שהיא ביטה על השפה העברית, המתחדשת הזאת, בתור שפה מדרגה שנייה. כאילו, סליחה. אנשים שדיברו פה גרמנית, שדיברו צרפתית, מה זה כל ה-ח-ח-ח-ח-ח-ח-ח שמדברים בשפה, כל היצורים האלה בשפה העברית. תכף, דחו אותה, לא רצו לדבר אותה. לעומת זאת, אליעזר בן יהודה וחבריו טענו שלא יכול להיות, לא יכול להיות עם, לא יכול להיות לאום, שלא יהיה לו שפה משלו, שלא יהיה לו לשון משלו, אחרת הוא לא עם, הוא סתם איזה קיבוץ כזה שאנשים שהגיעו מכל מיני מקומות. ובמלחמה שלו על העברית, שאגב, הייתה מלחמה קשה מאוד, זה לא מלחמה של סתם הייתה בעיתונים. מה לא עשו נגדו? הוציאו פטיציות נגדו, הסיתו את השלטון הטורקי כנגדו, הוא ישב בכלא, בכלא שמו אותו. ונידו אותו, ולקחו לו כסף, ולא תמכו בו, וכשקורא את הביוגרפיה של אליעזר, אתה לא מאמין. איזה דברים הבן אדם הזה עבר. עכשיו, לא רק זה, בתוך המאבק שלו על דיבור השפה העברית, הוא לא רק נעם, הוא לא רק הציע, הוא עשה בעצמו. הוא מגדל את הילד הגדול שלו, הילד הראשון שלו, איתמר. סליחה, בן ציון הוא נקרא. איתמר הוא יקרא לעצמו, בן ציון כשיגדל יקרא לעצמו איתמר, לבית אבי, לבית אליעזר בן יהודה. אבל בן ציון הזה נולד, והאבא דורש, האבא אליעזר בן יהודה, דורש שידברו עם הילד הזה רק עברית. רק. לא לזה, ולא לשמוע, זה לא ספרדית, ולא יידיש חס ושלום. רק עברית. דבר עברית. לא, אתה יוצא מהבית. אתה ניסוי בבני האדם, זה ניסוי בניגוד לאמנת ג'נבה. האם השפה הזאת מתאימה לדבר או לא? והילד הזה גדל. והילד הזה הוכיח שהשפה הזאת חיה. שהוא יכול לדבר, שאפשר לדבר איתו, שהוא יכול... השפה הזאת חיה וקיימת, ואיתה גם ילדים אחרים, ואיתה גם הגנים הראשונים, בבתי הספר הראשונים. אבל המאבק על דבר עברית מתחיל מהדבר הזה.
האם אנחנו מסתכלים על חיי הנביאים, נביאי המקרא, אנחנו נגלה שיש הרבה מאוד דמיון בינם לבין אליעזר בן יהודה. זה יצא לזכור. אנחנו רואים את ירמיהו, אנחנו רואים את עמוס, אנחנו רואים נביאים שמשלמים מחיר מאוד מאוד יקר על מה שהם מדברים, על מה שהם מטיפים. כן? ירמיהו יושב בכלא שנתיים, כיוון שהוא מדבר שרה בשלטון. אומר, אתם לא מקשיבים לאלוהים, מכניסים אותו לכלא. עמוס עם המשפט, זורקים אותו קיבינימט, כי הוא מדבר כנגד האנשים שעושים. הדוגמה האישית של ישעיהו, של יחזקאל, של אנשים אחרים, של נביאים אחרים, באיך, במה לעשות, באיך לעשות, במה להדגים, הדוגמה האישית במנהגים שלהם, היא בדיוק כמו שעושה אליעזר בן יהודה. שלא רק דורש, אלא נוהג כפי שהוא דורש. אפילו שזה קשה, אפילו שזה לא פשוט, אפילו שיש לזה מחיר כבד ומשלמים, ויותר מזה אני אומר, הרבה מאוד מהנביאים ניבאו ולא זכו לראות את הנבואה שלהם. זאת אומרת, כשירמיהו אומר שעוד בירושלים כל ססון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה ברחובותיי, הוא לא יראה את זה. הוא ימות בפאקינג מצרים לבד וערירי. כשעמוס אומר יהיה פה חורבן, בגלל שהוא לא יראה את החורבן, החורבן יהיה 100 שנה אחריו. אבל הוא מתנהג, הם מתנהגים, כאילו שזה קרה. כאילו שהעתיד נמצא פה, עכשיו. מהבחינה הזאת, הרצל הוא נביא. כשהוא הולך לעשות את הרעיון עם הקייזר, או עם ההוא, או עם ההם, הוא מתנהג כאילו שהוא ראש המדינה. כאילו זה כבר קיים. ואותו דבר, גם אליעזר פרלמן, a.k.a. בן יהודה, כיוון שהוא מתייחס אל השפה שהוא המציא, או אל השפה שהוא חידש, כאילו כבר כולם מדברים אותה. הוא מלמד את הבן שלו, כאילו כבר יש גן, כאילו שיש כבר בית ספר. זה שיגעון, זה טירוף. אבל הוא מתנהג כאילו שזה כבר ככה. יתרה מזאת, כאמור, אנחנו מציינים 108 שנה, זאת אומרת ב-1922, רק ב-1926, 4 שנים אחרי שהוא נפטר, ציינו בארץ ישראל המנדטורית את העברית בתור שפה רשמית, בתור שפה שאפשר לדבר איתה, שגם כתובה וגם יהיו בה שלטים וכו' וכו'. הוא, אליעזר בן יהודה, לא זכה לראות את ההתפתחות הזאת, לא זכה לראות את ההכרה הזאת, כמו שהרצל לא זכה לראות את המדינה, אבל זה לא משנה. גם משה דיבר על ארץ ישראל והוא לא זכה. אלו הנביאים. האנשים שהחיים הפנימיים שלהם, החיים האישיים שלהם, הם גם החיים הציבוריים שלהם. הם חיים בעתיד כאילו הוא העבר, ולכן, או כאילו הוא ההווה, ולכן הם נביאים, ולכן עלינו לזכור אותם. אני חושב, זה גם בשבילם, וגם בשבילנו לזכור מה בעצם היה המאבק, ועל למה היה המאבק. זה שאנחנו היום מדברים בשפה שלנו, בארץ שלנו, במדינה שלנו, והשפה הזאת מוכרת בתור אחת השפות העתיקות, אבל גם החיות ביותר והמתפתחות שיש ביותר בעולם, זה בוודאי בזכות האנשים האלה, כמו האנשים האחרים שבנו את המדינה. זה היה מאוחר, היום יום חמישי, מחר יום שישי, אנחנו מקווים שנגיע מוקדם בבוקר ונדבר על דברים חדשים. שלום, בינתיים מכאן.